היי, שמי אילה ירושלמי, אני מנכ"לית הרינגו. הרינגו זו חברה שעוזרת לישראלים להתקבל לתוכניות ה-MBA הכי טובות בעולם, הרווארד, סטנפורד, MIT, קולומביה וכן הלאה. יש כמה שאלות שתמיד שואלים אותי, והתשובות תמיד מפתיעות אנשים. דבר אחד שאומרים לי זה, תקשיבי, הציונים שלי לא משהו, אני כזה 82. זה בסדר ל-MBA? התשובה היא כן. האמת היא שמכל התארים השניים, ב-MBA, ממוצע ציוני תואר ראשון שלכם הוא הכי פחות חשוב. זה לא אומר שהוא לא רלוונטי, אבל בניגוד לתארים אחרים שכל האפליקיישן נשען על הציוני תואר ראשון שלכם, פה יש הרבה מעבר. יש ניסיון תעסוקתי, יש GMAT, יש אקסטרה קריקולר, ככה שמכל התארים השניים שבחוץ, דווקא רקע אקדמי הוא פחות מהותי ב-MBA, וזה חשוב למי שקצת פחות התרכז בתואר הראשון. עוד דבר ששואלים אותי הרבה זה התנדבות. אילה, אבל אין לי התנדבות. זה בסדר? תראו, מה שאנחנו קוראים לו בארץ התנדבות, בתוכניות MBA קוראים לזה extra curricular. extra curricular בא לבדוק מי אתה מחוץ למשרד או לכיתה. כלומר, פחות אכפת להם ברמת ההתנדבות אם אתה בן אדם טוב. יותר חשוב להם להבין מי אתה כבן אדם. אז extra curricular גם יכול להיות רצתי מרתון, אני מנגן בכינור, אני באגודת הסטודנטים. זה אמור להוציף קצת צבע, זה לא אמור לדבר על עזרתי לאישה זקנה לחצות את הכביש. פחות. הדבר האחרון שאנשים תמיד דואגים שהוא יהיה מכשול ל-MBA, זה שאין להם ניסיון ניהולי. אומרים לי, אבל תקשיבי, לא ניהלתי אנשים. בואו, הגיל הממוצע ב-MBA הוא 28, ישראלים 30. מי כבר ניהל אנשים בגיל הזה? אז אנחנו פחות מחפשים ניסיון ניהולי, אנחנו יותר מחפשים פוטנציאל ניהולי. מה זה אומר פוטנציאל ניהולי? אם פיקדתם על אנשים בצבא, אם ניהלתם ניהול מטריציוני, אם ריכזתם איזשהו פרויקט באגודת הסטודנטים. כל הדברים האלה מראים על כך שאומנם אין לכם ניסיון ניהולי, אבל יש לכם יכולות ניהוליות, וזה דבר שתוכניות MBA מחפשות.